כדור של אוסטפין. שוב אבידור רוצה את הכדור בצד ימין. נע עכשיו סרדל, סרדל עם כדור מצוין! קורת! ושוב קורת! הפועל חיפה אחת! מכבי תל אביב אפס! זרקו קורת! עם כל הניסיון, עקשנות ואגרסיביות בתוך הרחבה מול חואן פבלו קולינס, חסר הביטחון ולהגנה המבולפלת של מכבי תל אביב. 1-0 באדום, בקריית אליעזר. כדור רוחב מצוין פה של סרדל, טעות פה של איתן טיבי, ליץ' לא נכון, סגירה לא טובה וחיפוי לא טוב על קוראץ', קוראץ' מאוד מאוד ערני. גם חואן פבלו יש לו פה חלק בשער הזה. בניגוד לכל מה שקורה על קר הדשא, הפועל חיפה מצליחה לעלות ליתרון. מדהים. באמת מדהים. שוב זה קורה, כמו במחצית השנייה מול מכבי פתח תקווה, בניגוד גמור למה שראינו עד עכשיו, מכבי תל אביב סופר.